שלום וברכה לכם אנשים טובים, אז אני מוישי מנס, אני בוגר בית ספר וגם אני קיבלתי עזרה מקרן קמח שדחפה אותי לאיפה שאני הייתי עד לפני שפוטרתי ויצאתי לחלט. אני פרסומאי ואיש כתיבת תוכן ונתבקשתי להגיד טיפים מה לעשות בימים אלו, אז באמת אני חשבתי על זה ואין לי שום טיפים, אין שום דבר חכם שאני יכול לומר לכם חוץ מזה שתפסיקו לרדוף אחרי טיפים, כי אין באמת טיפים. כי אתם יודעים, כל האנשים שאומרים, חפשו את ההזדמנויות, יש עכשיו הזדמנויות בקורונה. סליחה שאני הורס, סליחה שאני הישרה, לא בהכרח יש את זה. אני לא מצאתי שום הזדמנויות, חוץ מזה בית חולים אחד שצריך כותב תוכן בגלל הקורונה. אבל זה, סליחה על המילה, זה של הזדמנות. בקיצור, אז כל עוד שאתם תדעו שאין שום טיפים ואין שום הזדמנויות, ואתם תהיו רגועים, תהיו בבית, חבו את הטלפון, תצאו מהסמארטפונים והפייסבוקים והוואטסאפים, צאו ותירגעו ותשבו בבית עם ילדים ותהנו קצת מהזמן הזה, כי אנחנו אגב, אנחנו בתקופה של ספרי היסטוריה. הילדים שלנו נגיד, אנחנו היינו בקורונה הגדולה של שנת 2020, אתם זוכרים? עכשיו, תהנו פשוט מהתקופה הזאת ותהיו בבית עם ילדים וישב ותנסו לחשוב איזה דברים מגניבים אתם יכולים לעשות בבית עם הילדים. יש לכם מכתב לסבים והסבתות, אני עשיתי את זה הבוקר עם הילדים שלי והילדים שלי שאלו אותי מה זה בול, אמרת שצריך לשים בול, מה זה בול, הם לא ידעו מה זה. ותמציאו מילדים את ריקוד הקורונה, ותסריטו אותם איזה סרטון איזה, ותעשו מורת שדים, ותשנו בסלון, סתם תעשו דברים מגניבים וכיפים, ותתנתקו מעולם מסביב. זה הטיפ שלי, כי בנוגע לעבודות, אני באמת אין לי טיפ. ואני רוצה באמת לאחל לכולנו תקופה, אתם רואים? אין לי מה לומר. תעשו דברים טובים, זהו, תעשו דברים טובים, תירגעו. פשוט תירגעו, ויאללה, ועוד שנייה אנחנו אחרי זה.